היום למעשה לראשונה צה"ל מודה בפה מלא, אולי אין רעב המוני, אבל יש משבר הומניטרי קשה מאוד בעזה, ובנוסף לדברים האלה, את מביאה בפרסום ראשון ידיעה על סחורה הומניטרית בכמות מאוד מאוד משמעותית. שמושמדת. נזרקת לפח. נזרקת לפח. מה הסיפור? נקברת. נקברת. בבורות שצה"ל מייצר. מה הסיפור? קודם כל, העברת המשאיות לרצועה, כמו שאומר לי גורם ביטחוני, היא לא תשובה לרעב בעזה. הרעב נובע מהאופן שבו מתבצעת החלוקה, רבים לא זוכים לקבל את אותו סיוע הומניטרי. זה פיגוע אסטרטגי, ערכי ולא פחות מדיני, שהתוצאות שלו ישפיעו על מעמדה של ישראל בעולם, וכבר משפיע שנים רבות. כך אומר גורם מתוך המערכת. לגבי המשאיות. 1,000 משאיות בחודשיים האחרונים, לפני חודשיים, שהיו מיועדות להגיע לרצועת עזה, ומדובר כמובן בציוד של אלפי טונות של אוכל, ציוד רפואי, ציוד מכל הסוג, שהיה מונח במשך תקופה, והיה מיועד להיכנס לרצועה, הושמד על ידי הצבא בתוך בורות או נשרף, כי הוא פג תוקף, כי הוא לא היה יעיל יותר. למה הוא לא נכנס לרצועה? כי לא הכניסו אותו לרצועה. מי אמור להכניס אותו? המנגנונים שהם לפי גורמי הביטחון לא פועלים, יש נתק מוחלט, זה לא הוסדר כמו שצריך, הכל בעצם, גם עכשיו, אנחנו אתמול בצד השני של המעברים, ראינו שם אלפי פריטים שאמורים להיות בתוך הרצועה שהגיעו, מחכים בצד הפלסטיני למסעיות, והם נותרו שם עוד מעט, יקברו, ככה הם קראו לזה, קברנו אותם בתוך בורות, גם שרפו אותם, זה שמן, זה מים, הכל נשרף. גם עכשיו, הציוד הזה שנועד לרצועה הרעבה לא מגיע לשם, ועוד מעט הם גם בעצם ייאלצו לקבור את הציוד הזה.